שקט מיוחד, כתבה ריקי זקן. זה השקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר. טל יצא לצחוק ושבלול השדה התעורר ומילה אינו אומר. כי הוא רק ואתה התעורר, מביט בטל המחליק על הלא, מחכה שהשחר יעלה. שקט מפוזר ברחובות, חתול רחוב יצא לצוד, שב לנוח בביתו. והשקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר ומעורר. תכף יגיע הבוקר, ייקח את השקט למקום אחר. הבוקר יגיע, בשמיים יתפזר. נשמע שיר בוקר טוב, חזק עד השמש, טל נעלה התייבש. אז את השקט נחפש.